אני בהפסקה נשאלתי כמה שאלות מעניינות, ואולי אני אתייחס אליהן בהתחלת השיעור הזה. קודם כל, האם זה קורס שמטרתו לפתח את האינטואיציה הפיזיקלית? התשובה כן בגדול. מי שלוקח קורס בפיזיקה, פיזיקה זה מדע ניסיוני, שמנסה, התיאוריה מנסה לפרש את העובדות ולא להפך, ואנחנו מנסים לפתח את האינטואיציה הפיזיקלית. בייחוד, עד עכשיו עסקתם במערכות של חלקיק בודד אחד שנע כך או אחרת, לפעמים הוא מתנגש עם עוד חלקיק בודד אחד, ואז גם משתדלים לעבור למערכת מרכז המסות בשביל להפוך את זה לבעיה של חלקיק אחד, ומקסימום מפעילים שדה חיצוני, ואותו חלקיק מסכן נע באילוץ החיצוני. עכשיו אנחנו מנסים לעבוד על מערכות מקרוסקופיות, שרואים אותן במעבדה, ולהבין אותם, ובהחלט צריך לפתח אינטואיציה פיזיקלית. וזה אולי החלק הקשה של הקורס, כי המתמטיקה היא קלה. בסופו של דבר, האינטגרלים או דיפרנציאלים פה, קיבלתם את הסיכום בתרגול הראשון, אין שם מתמטיקה קשה. אין פה לג'נדה ואין שום דבר כזה. ב', אני נוהג לקחת כמה מקרים קיצוניים, ניסיונות קיצוניים, נקרא גדנקן אקספרימנט, עושים ניסיון מחשבתי, ממציאים ניסיון, ובניסיון הזה אני יכול להניח כל מיני הנחות קיצוניות, בכדי להמחיש איזושהי תכונה, כמו שאנחנו יודעים במתמטיקה לקחת גבולות. ואז אנחנו רואים מה קורה בגבול, ולפעמים זה, לפחות במקרה ההוא, ברור לנו לגמרי מה קורה, וזה כדאי ללמוד לעשות. ולהגיד, אוקיי, את המקרה הפשוט הזה, הקיצוני הזה, ששם התנאים מאוד ברורים לי, את זה אני מבין. עכשיו בואו ננסה לחזור למערכת הריאלית, ששם הדברים לא כל כך קיצוניים וחדים. הלחץ אף פעם לא בדיוק אפס, והמסה אף פעם לא בדיוק אפס, וכן הלאה, אבל כדאי, ואז ננסה להבין מה שקורה במערכת ריאלית. זה בנושא אחד. בנושא השני של מה שדיברתי על זה כרגע, שאלה הייתה, התשובה שנתתי לבחור ששאל עם למה אני לוקח את הלחץ עצמו ולא את הפרשי הלחצים עם הקפיץ, הדוגמה של הקפיץ, הלחץ שלוחץ על הגז ברגע שאני שם את המשקולת הוא סכום הלחצים האלה. סכום הלחצים האלה אני מסמן PF, למה? משום שזה גם הלחץ הסופי. זה הלחץ בכל התהליך וגם הלחץ הסופי. הוא לחץ קבוע. אוקיי? אם כן, אני רוצה לחזור להנה ולשאול את השאלה הבאה. לשאול את השאלה הבאה. האם אחרי שאני אסיר את הבוכנה, אנחנו נחזור לגובה התחלתי ונעשה הוכחה בשלילה? נניח שכן. נניח שכן, ואנחנו מיד נראה שזה לא יכול להיות. כי אם נחזור לגובה התחלתי, אז גם אנחנו צריכים לבצע אותה עבודה. הכל צריך לחזור למצב התחלתי. גובה התחלתי, אנרגיה התחלתית, העבודה צריכה להיות מינוס העבודה שעשינו קודם וכן הלאה, נכון? האם דלתה U up שווה מינוס דלתה U down? האם W up שווה מינוס W down? התשובה תהיה לא. נניח שכן. נניח שכן. אם כן, אנחנו דלתה U up שווה שוב פעם 0 מינוס W up. W up שווה, אם כן, P external DV מ-V2 עד V1, שלפי ההנחה חזרנו ל-V1. נכון? מהו P external עכשיו, אחרי שאני מסיר, לאחר הסרת המשקולת, מהו P external? P0 ועוד M קטן G מוחלק ל-A. לכן W up שווה ל-P0 ועוד M G מוחלק ל-A כפול V1 מינוס V2. אם אתם רוצים זה PI כפול V1 מינוס V2 לא שווה למינוס W down. בפרט W up שהוא גדול מ-0 הוא קטן ממינוס W down.
וזה תמיד נכון בתהליכים הלא הפיכים. אנחנו מקבלים פחות ממה שאנחנו משקיעים. ואם ה-W שונים, מכאן נובע גם שדלטה U up לא שווה מינוס דלטה U down. ולא יכולים לחזור למצב המקורי. כן, למה כן חוזרים? אז בוא נחשוב רגע. נכון, חוזרים ללחץ בסוף. אבל בוא נחשוב רגע, האם אנחנו יכולים להעריך לגבי הטמפרטורה, לפחות ברמה איכותית יותר גדולה, יותר קטנה? בוא נחשוב בעד רגע. קודם נחשוב מה קורה עם האנרגיה במצב, נניח נתנו לגז לעלות עד V1. העבודה שביצענו, עבודה שהמערכת ביצעה, יותר קטנה מהעבודה שביצעו על המערכת. עכשיו, התהליך היה אדיאבטי, כשעשו ביצוע עבודה על המערכת, האנרגיה שלה עלתה. כלומר, U2 היה יותר גדול מ-U1. בדרך כלל זה קשור בצורה כזו או אחרת, בעליית הטמפרטורה. כלומר, הגז, אחרי שהוא נדחס, הטמפרטורה שלו יותר גבוהה. אם זה גז אידיאלי או בנדרבאס, אם יש לי מודל, אני יודע גם לחשב את עליית הטמפרטורה. הטמפרטורה יותר גבוהה. עכשיו אני נותן להתפשטות הדיאבטית, נותן לו להתפשט, אבל הוא מבצע עבודה יותר קטנה. כלומר, האנרגיה שלו עדיין יותר גבוהה ממה שהייתה במצב התחלתי אחד. ולכן הטמפרטורה שלו כרגע יותר גבוהה מהטמפרטורה שלו במצב הקודם, וכיוון שהוא באותו נפח, הלחץ שלו יותר גבוה, ולכן הוא ימשיך לדחוף את הבוכנה הלאה, עד שהוא יגיע ללחץ PI. אני אכתוב את זה תכף על הלוח. אבל אם הוא יגיע ללחץ PI עם נפח יותר גדול, הוא יכול להגיע ללחץ יותר גדול בנפח יותר גדול, רק אם הוא שומר את הטמפרטורה קצת יותר גבוהה. זאת אומרת שהטמפרטורה הסופית שלו עכשיו יותר גבוהה מהטמפרטורה ההתחלתית, כאשר הוא נופל ללחץ ההתחלתי. הנפח יותר גדול, הטמפרטורה יותר גבוהה, וזה. זאת אומרת, התחלנו באיזה V1, התחלנו ב-V1, T1, ירדנו ל-V2 יותר קטן, V2 יותר גבוה, וחזרנו ל-V3, T3. נחזור על התהליך עוד פעם, נניח שאנחנו חוזרים, נחזור לתהליך עוד פעם, קודם כל לא לחזור ל-V2, כי הטמפרטורה יותר גבוהה, אנחנו נחזור ל-NA, כי אנחנו נגיע ללחץ הסופי, יותר מהר, כי הטמפרטורה יותר גבוהה, ואנחנו נחזור להנה. נחזור על התהליך עוד פעם. לאט לאט אנחנו נמדוד להנה. מי שילם את העבודה הזו? מי שילם את האנרגיה? האנרגיה הולכת ועולה. המשקולת. מי שילם את המשקולת? זו אותה משקולת שאנחנו שמים כבר, היד, שאתה מורידה את המשקולת ושמה את המשקולת, מורידה את המשקולת ושמה את המשקולת, בסוף הוא משלם את ההפרשים האלה. האנרגיה לאט לאט עולה. עכשיו אני רק רוצה לעשות את הדיון שעשיתי מקודם על המצב V3, T3, אני אסכם אותו בכתב. כן, אתה שאלה? אתה השתמשת ב-W למעלה, W עולה, השתמשת ב-V2, אבל שם רשמת שזה עולה עד V3. נכון, אני אמרתי בוא נניח, אני עשיתי הוכחה בשלילה. אמרתי, בוא נניח שאני חוזר ל-V1, ל-U1 ו-T1, ונחשב את ה-W. מיד נקבל שה-W לא אותו W, ה-Delta-U לא יכול לתת, אני נכנס לסתירה. זאת אומרת, ההנחת עבודה לא נכונה. זו הוכחה בשלילה. אני לא יכול לתת לך תשובה כמותית מה כן נכון, אבל אני יכול להגיד לך מה לא נכון. אנחנו לא חוזרים למצב התחלתי. ואני באופן איכותי עכשיו אומר שאנחנו חוזרים לנפח יותר גבוה, יותר גדול, ולטמפרטורה יותר גבוהה. וזה אני רוצה עכשיו לסכם. טענה, לאחר הסרת המשקולת והגעה למצב סופי
של שיווי משקל בלחץ PI, V3 יהיה גדול מ-V1, ו-T3 יהיה גדול מ-T1. הסיבה, ההוכחה, כדי לעלות או לשנות, אוקיי, להעלות את הבוכנה מ-H1 ל-H2, V1 הולך ל-V2, ראינו ש-W up קטן מינוס W down. ושאלת הורדת. בבקשה? זה שהורדת את הבוכנה. לא, לא. סליחה, מ-H2 ל-H1. טעות שלי. מ-H2 ל-H1, מ-V1, מ-V2 ל-V1. טעות שלי. ולכן U, לכן U שהיה גבוה ב-H2 יורד פחות מאשר U במקור ב-H1. לא, לא, אני עוד לא בשלוש. אני מתחיל באחד, יורד לשתיים, חוזר לאחד בתור תחנת ביניים של ההוכחה, וממשיך לשלוש. בסדר? אני אומר, אוקיי, הגעתי לשתיים, על שתיים אני יודע משהו. העבודה שביצעתי היא קטנה. היא יותר קטנה מהעבודה שביצעתי בירידה. לכן ה-U שלי, ה-U שתיים פסיק, נקרא לזה, נקרא לזה, U 1 פסיק, נקרא לזה 1 פסיק, בסדר? אם כן, U של 1 פסיק גדול מ-U של 1. ולכן, V, V 1 שווה V 1 פסיק. ולכן, הטמפרטורה עכשיו, T 1 פסיק גדולה מ-T 1. ומכיוון שהנפח אותו נפח, ושוב פעם, אני לא חייב להניח גז אידיאלי, זה נכון גם לגזים אחרים, לכן איכותית, לגבי פיתוח אינטואיציה פיזיקלית, גברתי, איכותית, אני יודע שאם T1 פסיק גדול מ-T1, V1 פסיק שווה V1, מכאן ש-P1 פסיק גדול מ-P1, ולכן הבוכנה תמשיך לעלות עד V3 גדול מ-V1. אני לא יודע כמה הוא, אני רק יודע שהוא גדול מ-V1. והלחץ, ועד שהלחץ יהיה V3 שווה פי שלוש שווה פי אחד. אבל אם פי שלוש שווה לפי אחד ווי שלוש גדול מווי אחד, אני מגיע למסקנה שטי שלוש וטי אחד, מה הקשר ביניהם? גדול. אני חייב לחמם את, אם אני מגדיל את הנפח ושובר, רוצה לשמור על אותו לחץ, אני חייב לחמם את הגז. בסדר? מה היחס בין הירידות?
אני לא עשיתי חישוב, בשביל לעשות חישוב אני צריך להניח גז מסוים. אם הייתי מניח גז אידיאלי, הייתי אתן לך תשובה כמותית. אז אף פעם למה שזה יורד לא טוב? לא, לא, לא. אני רק יכול כרגע לדבר על אי שוויונים. אז איך אפשר להשוות בין העלייה? כי אני לא משווה בין עלייה וירידה של חול ולא חול. אני משווה את הירידה עם המשקולת, עם עלייה בלי המשקולת. כן, אבל אתה משווה את הגבהים הסופיים. נכון, ואני רק יכול להגיד שיש אי שוויון, ואני... הנה, תעקוב אחר ההוכחה פה. וה-H זה אותו H של המשקולת בחול? לא, לא. ה-H זה ה-H עם המשקולת, בלי המשקולת. שכחנו מניסוי של החול. בסדר? אין, ניסוי של החול גמרנו קודם. אם T3 יותר גדול, אוקיי, אז T3 יותר גדול, V3 הוא משהו, U, התהליך הוא הדיאבטי, אבל העבודה עכשיו היא... אני לא יודע בדיוק מה, צריך לחשב, אני לא יודע מהו הגז. בכל אופן, אני חזרתי למצב אחר לגמרי. וכאמור, אם אני חוזר על התהליך, אני מקבל את המבנה הזה, המדרגות האלה שדיברתי עליהן. אוקיי. וזה סיימנו את זה, ואני הבאתי את הדוגמה הזו בשביל להסביר לכם, להוכיח לכם עוד פעם כמה חשוב לשים לב להבדל בין תהליך שהוא הפיך ותהליך שהוא לא הפיך, או קוואזי סטטי לצורך העניין. עכשיו, בכדי לא להיכנס להפיכות וקוואזי סטטיות, אנחנו נניח שכל תהליך שאנחנו עוסקים פה הוא קוואזי סטטי והפיך ונגמור את הוויכוח בין שני הדברים האלה. בסדר? אוקיי. כן. בקשר, איך אתה מחשב את העבודה שנעשתה? אתה גם כן, כמו עשית במקרה הזה, אתה יכול להגיד שהלחץ שנגדו העבודה זה פי אינישל. פי אינישל זה לחץ והוא קבוע. זה מה שעשיתי. לכן הגעתי למסקנה ש-W up קטן מ-W down, מינוס W down. כי פה היה כתוב B initial, פה היה כתוב B final, כן? אוקיי. אמרתי בשיעור הקודם, אני רוצה עכשיו לחזור לזה, כי אני רוצה לראות חריג מסוים, שבשיווי משקל, אמרנו, T אחיד, ומיו I אחיד, מה זה מיו I? הפוטנציאל הכימי של המרכיב ה-I. למרות שאנחנו נדבר על פוטנציאלים כימיים, מכיוון שאני חייב להכניס את זה למשוואות כבר די בהתחלה, אני רוצה עכשיו להראות לכם שחשוב להשתמש במושג הזה. לפני זה אולי נביא, ואחר כך אני אראה לכם שזה דרש דיון. לא תמיד זה נכון. זה נכון כל עוד אנחנו נמצאים בגובה אחיד. אם יש לנו מערכת מאוד גדולה, אם אנחנו למשל נסתכלים על האטמוספירה, מצב שיווי משקל, לחץ לא אחיד. בגלל שדה הגרביטציה. אבל במעבדה, שאנחנו עושים את הכל בפרש של גובה של מטר, אז הגרביטציה לא חשובה. לא מדויק, האמת היא שלא מדויק. למשל, טורבולנציה, לוקחים ומתיחים נוזל, והטורבולנציה, כמו שאנחנו, אם מחממים חדר עם רדיאטורים, מתבססים בעצם על סחרור של האוויר בגלל גרביטציה. בונים שהאוויר הקר הוא יותר קר, הוא ירד למטה, האוויר החם יעלה למעלה וכן הלאה. וסירקולציית האוויר בחדר מתבססת על נוכחות גרביטציה. וגם בתוך נוזל תהיה איזשהו, תהיה זרימה של החומרים כתוצאה מזה, ואחד הניסיונות שעשו, למשל, שהתחילו לבצע ניסיונות בחלל, זה לקחת תנור עם זכוכית נוזלת, שרצו להרבב את המרכיבים ולעשות את הניסוי בחלל, ולראות מה קורה שם לגבי זרמים כאלה טבעיים בתוך נוזל, שאין גרביטציה, והתוצאות באמת אחרות. אוקיי. אבל לכן גם לפעמים בגובה, במעבדה שאנחנו מדברים מפרש של מטר, לפעמים צריך לקחת את נוכחות הגרביטציה בחשבון, אבל בדרך כלל אנחנו לא צריכים את זה.
אבל באטמוספירה כן צריך, ואני אעשה לך חשבון. אבל לפני זה אני רוצה לומר משהו דווקא על פוטנציאל כימי. אני חושב שכל אחד היה מסכים איתי, שאם אני לוקח מים, ואני שופך להן המלח, מה יהיה מצב שיווי משקל בסוף, לגבי ריכוז המלח? ריכוז יהיה אחיד, נכון? אם נפזר מלח בצד אחד של המים ונחכה לקבלת שיווי משקל, הרי הריכוז בסוף יהיה אחיד. אם זה ככה, למה אני לא רשמתי פה טמפרטורה אחידה, לחץ אחיד וריכוז אחיד? מה שוודאי נכון במקרה הזה. נכון? העניין הוא שריכוז אחיד נכון, הוא נכון במקרים פשוטים. אם יש לי פאזה אחידה, אם יש לי גז, יש לי נוזל, ואני אתן, או יש לי מוצק ואני מפזר בו זיהומים ניידים, הם יתפזרו, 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 עד שיתפזרו בצורה אחידה. אבל אני מיד אראה לכם שבמקרה יותר כללי, לא הריכוז יכול להיות אחיד. לא, לא, ההבדל הוא יותר משמעותי. עכשיו אני לוקח את מי ים המלח, או לוקח מי ים המלח, שם לי אותם במעבדה, ואני לוקח עוד גוש מלח מים המלח, ואני שם אותו פה. מלח, מי מלח רבויים. מה זאת אומרת רבויים? שאם אני מנסה להמיס עוד מלח, לא מתמוסס. האם המערכת הזו בשיווי משקל? כן, אני אחכה מספיק זמן, המערכת הזו היא על הטמפרטורה T, יש לה לחץ אטמוספירי, היא על הלחץ P. האם אני יכול לומר שריכוז המלח הוא אחיד במערכת? התשובה היא לא. כן, בתוך המלח הוא יהיה אחיד, ובתוך המי מלח הוא יהיה אחיד, אבל בין המלח ומי המלח הוא לא יהיה אחיד, נכון? פה הוא 100%, פה המלח הוא 100%, ופה המלח הוא 25% משקלים, אני זוכר נכון. אני צריך פרמטר אחר, אני צריך פרמטר אחר שאומר לי שהגעתי לשיווי משקל ושהמלח לא יתמוסס, או להפך, מלח מתוך המים לא ישקעו על הגרגר או על הרצפה. והפרמטר הנוסף הזה הוא פוטנציאל כימי. הפוטנציאל הכימי של המלח במלח שווה לפוטנציאל הכימי בשיווי משקל מלח במי מלח. זה ברור? אוקיי. לא, אני כרגע אומר למה אני רוצה להגדיר גודל אחר. גודל אחר. שיכול לתאר לי את השיווי משקל יותר טוב מאשר הריכוז. הגודל האחר הזה יהיה הפוטנציאל הכימי, שאני כרגע נותן מוטיבציה רק להגדרתו, כי אני הולך להשתמש בגודל הזה. אם כן, עכשיו, אם אני נמצא רק במים, אז יש לי שם איזו צורה פשוטה, קשר בין הפוטנציאל הכימי והריכוז, ואין לי בעיה. ובעצם אני יכול להגיד שגם הריכוז יהיה אחיד. אפילו זה לא לגמרי נכון. אפילו זה לא לגמרי נכון. אם אני לוקח גוש של חומר, אני אעשה לקרות, או חומר אחר, ואני מזהם אותו, מזהם אותו עם איזה חומר B, האם פילוג הזיהומים בחומר יהיה אחיד בשיווי משקל? בבקשה? לא, לא, מה הצעה? לא. אתה מחכה אינסוף זמן, אתה מחמם, לא אתה מחמם, אתה מחכה, כן. מגיע לשיווי משקל. האם פילוג הזיהומים בתוך המוצק בסוף יהיה אחיד? כן. Yes, no, maybe. הם יכולים לנוע, הזיהומים יכולים לנוע ויכולים להסתדר, ואתה מחכה כמה זמן שאתה רוצה, מיליון שנה, מיליון שנה. התשובה היא לא.
כי איפה, תראו, מה הנימוק בעצם שזה יחיד? הנימוק הוא שהמוצג דומה, נכון? אני נמצא פה, דומה לנקודה פה, דומה לנקודה פה, דומה לנקודה פה, אבל פה אני מגיע לקצה, יש לי בעיה. אין לי יותר סימטריה של טרנסלציה שאני מגיע לשפה, נכון? אני לא יכול להגיד שהשפה דומה לפנים. יש לי בעיה בשפה. בשפה, הכוחות שפועלים, אם אני שם אטום פה בשפה, הכוחות שפועלים עליו, הם לא סימטריים מכל הצדדים, והם לא אותם כוחות שפועלים על אטום פה בפנים. נכון? ולכן, אם אני מסתכל על הריכוז, ריכוז, כפונקציה של המקום, X, אני רואה דבר כזה בדרך כלל. זאת אומרת, בפנים באמת ריכוז אחיד, איך שאני מתקרב לשפה, הריכוז משתנה, בדרך כלל עולה, יכול גם לרדת. למה זה לא מטריד אותנו בדרך כלל? בדרך כלל הגרגה, אני לוקח גוש שהוא סנטימטר, והכיפוף חל ב, אני יודע, 100 אנגסטרומים האחרונים, הוא קרס. אבל אם אנחנו יורדים היום לחלקיקים ננומטרים, שכל הגוש הוא נניח 1000 אנגסטרום, או 100 אנגסטרום, ואם שמה, זאת אומרת, כל הגוש נראה בערך האובי הזה, פלוס האובי הזה, אז יש לי בעיה. נכון? אני לא יכול כבר להתעלם ממה שקורה בשפה. אם כן, הריכוז הוא לא אחיד, מי כן אחיד בשיווי משקל? הפוטנציאל הכימי. הפוטנציאל הכימי, מי הוא אחיד? עוד לא הגדרנו אותו בצורה כמותית, אבל אני ברור לי שחייב להיות לי פרמטר אחר שבשיווי משקל אומר לי שהפוטנציאל הוא אחיד. יותר מזה, בשיווי משקל אני צריך לדבר על הפוטנציאל הכימי של חומר A, חומר B, הוא אחיד, והפוטנציאל הכימי של סיליקון הוא אחיד, ואם הייתי מכניס עוד מזהמים אחרים, הפוטנציאל הכימי שלהם היה צריך להיות אחיד וכן הלאה, לכן אנחנו מדברים על פוטנציאל הכימי I של המרכיב הכימי ה-I. ובשיווי משקל כולם אחידים. אוקיי. עכשיו נחזור לנקודה הזו. הטענה שהלחץ צריך להיות אחיד בשיווי משקל נובעת מהארגומנט הבא, שאם היה לי פה בוכנה קלה או דף נייר, והיה לי פה לחץ גבוה ופה לחץ נמוך, הדף נייר היה נדחף מיד ימינה עד שהלחצים היו משתווים. גם אם לא הייתי מאפשר לערבוב הגזים. נניח שפה יש לי חנקן ופה יש לי חמצן, והגזים לא מתערבבים, הלחצים צריכים להשתוות. אם הנייר ניתן לתזוזה, נכון? הלחץ. אבל לא לקחנו בחשבון שאולי יש גרביטציה, וציירתי בכוונה את המערכת בצורה אופקית. שהתזוזה ימינה ושמאלה, לא למעלה ולמטה. עכשיו, מה קורה באטמוספירה בהתחשב בגרביטציה? ונשים את הסימן שלה כאן. שוב פעם, לקחת את האטמוספירה עם כל הסיבוכים האמיתיים שלה, אנחנו לא נצא מזה. אפילו חזאים, אם מחשבים והכל, לא יודעים אלא לתת תחזית קדימה של 4 ימים ברבעון מוגבל. אנחנו ניקח אטמוספירה תיאורטית שנוחה לנו. והאטמוספירה הזו, זו תהיה אטמוספירה אחידה בטמפרטורה T. בסדר? נדון במקרה פשוט. אטמוספירה שבכל גובה היא אחידה, היא בעלת לחץ אחיד P של הגובה. P של ה-H, הטמפרטורה אחידה, והבעיה חד-ממדית של גובה.
זה די מוצדק, אם לקח בחשבון שהאטמוספירה היא 10 קילומטר גובה, והרדיוס כדור הארץ הוא 6,000, ומשהו, הבעיה אחת נמדית, בשבילנו. אם כן, אני שואל את עצמי דבר כזה, ניקח שטח A, נסתכל על עמודה, מעלת שטח חתך A. האטמוספירה, אמרנו, היא בשיווי משקל. האטמוספירה, לפי הדרישה, בשיווי משקל, ולכן אין זרמים. של חומר, במקרה שלנו. אם אני מסתכל על אלמנט נפח קטן, שהוא D של H כפול A. והחומר שנמצא בתוך אלמנט הנפח הזה, החומר הזה לא צריך לעלות למעלה ולא צריך לרדת. לפי הדרישה. נכון? החומר באלמנט הנפח A, DH, לא צריך לזוז. והכוח עליו, הכוח עליו צריך להתאפס. כן, יש לי הכוח עליו, הוא מצד אחד, המשקל שלו mg כלפי מטה, מאוזן על ידי הלחץ כלפי מטה שהוא p, נקרא לזה h, p של h כפול a, אבל מתנגד לזה כוח מלמעלה שהוא זה h ועוד d של h, זה p של h ועוד d של h. ולכן המשקל mg מאוזן, כפול a, מאוזן על ידי p של h a מינוס p של h פלוס dh a, או מינוס a d p. מהי המסה? המסה, או יותר נכון DM, כי זה קטן. המסה DM נתונה על ידי הציפות, רו, כפול השטח A, כפול DH. האם אנחנו יודעים את ציפות הגז? אני לא יודע את ציפות הגז, בהנחה שהאוויר הוא גז אידיאלי, קרוב לגז אידיאלי, בריכוזים בו הוא קיים, בתנאים בו הוא קיים. אני יכול לחשב תכף את הציפות. למה? מה זה הציפות? ציפות בתור נניח קילוגרם למטר בשלישית. אני זוכר ש-PV שווה ל-N, NK בולצמן T, אני רושם את זה בכוונה ככה עכשיו. P שווה ל-N חלקי V, K, B, T,
N חלקי V זה מספר החלקיקים ליחידת נפח, מספר חלקיקים ליחידת נפח, המשקל ליחידת נפח, רו שווה ל-N חלקי V כפול, כפול מה? המסה או המשקל, כאן אני רוצה מסה באמת, של החלקיקים. אני רוצה לדעת את המשקל המולקולרי. אז איך אני אסמן את זה? אסמן את זה ב-M גדול. בסדר? M, מסה, או... רגע, אני רוצה את זה בתור... לא, כיוון שכתבתי כאן G, אם כן, זה המסה, זה לא קילו... כן, זה בסדר, זה קילוגרם. זה המסה המולקולרית, או המשקל המולקולרי, קוראים לזה. אם כן, אני מקבל ש... רו A, D, H שווה N חלקי V M, A, D, H N חלקי V שווה ל P חלקי K, B, T M, A, D, H וזה שווה למינוס A, D, P A הולך עם A חלקי P באיזשהו מקום, נכון? לא, P שם, בסדר. מה הבעיה? G. איפה G? חסר לי G באמת. ב-M. פה. אם אני מעביר קצת באגפים, DP חלקי P שווה למינוס M. G, K, B, T, O, D, H. O, P שווה ל-P, 0, E בחזקת מינוס H חלקי H, 0, כאשר H, 0, שהוא איזה סקלת גודל, שווה ל-K, B, T, מחולק ל-M, G. אם כן, אנחנו רואים, וזו הנקודה החשובה, שדווקא התנאי של שיווי משקל מחייב שהלחץ לא יהיה אחיד. כן, אנחנו קיבלנו את זה מהתנאי שאין זרם של חומר, קיבלנו שהלחץ הוא אחיד. אם כן, מסקנה, דווקא התנאי שבשיווי משקל אין תזוזת חומר מוליך לתוצאה שפי איננו אחיד בשדה גרביטציה. שאלות עד לאנה? מוליך אותנו למסקנה הזו. מוליך לתוצאה הזו. מוליך. אוקיי. נכונות העובדות במחזור. לצורך העניין, אם לא נגיד אחרת, המכונות שלנו
עובדות בתהליכים שכולם הפיכים. אנו נניח שכל שלב בתהליך הוא הפיך, אלא אם נאמר להיפך. לפעמים אנחנו נעשה איזשהו תהליך שכוונה לא יהפיך, אבל אחרת זה יהפיך. כן, כן, אני הולך להגדיר עכשיו. את החמש דקות אני מכין, פשוט שאפשר לשאול אתכם כבר בתרגיל, שאלות על מכונות. מה התפקיד של מכונה? תפקיד של מכונה, מכונת חום לפחות, כפי שאנחנו רואים את זה, תפקיד מכונת חום, להפוך חום לעבודה, למשל מכנית, לעבוד במחזור, ולעבוד במחזור. למה לעבוד במחזור? אם אני אעשה מכונה של בוכנה שמתפשטת פעם אחת לאיזה כיוון ובזה נגמר התהליך, אז עשיתי עבודה, אבל לא יצא לי מזה. זאת אומרת, יצא לי משהו ובזה נגמר הסיפור. עבודה שעובדת במחזור, אני יכול להפעיל אותה ולהפעיל אותה ולהפעיל אותה. העובדה שהיא עובדת במחזור נותנת לנו מיד איזושהי תוצאה מעניינת. אם כן, מכיוון שהתהליכים הפיכים, אני יודע, למשל, אני אשתמש במישור PV לתאר את השלבים, אבל אחר כך אני בשיעור הבא גם אדבר על מערכות מגנטיות למשל. אז בוא נניח שאני לוקח בוכנה, או מה קורה במכונית. לוקח דבר כזה, יש לי פה שסתום, אני יכול להכניס גז פנימה, יש לי שסתום, אני יכול להוציא גז, ונניח שיש לי גם מצת. הבוכנה נמצאת למטה, יש לה פה זרוע, יכולה לסובב טלטל. הבוכנה ירדה, והשסתום הכניסה היה פתוח וזה התמלא בגז. אנחנו נמצאים באיזשהו V1, ועכשיו הבוכנה עולה למעלה, כשהשסתומים סגורים, והיא דוחסת דחיסה, אולי הדיאבטית, אם הדחיסה מהירה, למרות שהקירות עשויים מתכת, נניח שהחום בקושי עובר לקירות. אז נניח שהדחיסה היא קרובה לדיאבטית. ואז כשזה מגיע לנקודה העליונה, אנחנו מחממים אותה, מחממים את הגז. אז במקום להביא אותה במגע עם מבט חום, מזריקים דלק פנימה ומציטים אותו. כך או אחרת, הטמפרטורה עולה, הכנסנו איזה כמות חום, Q פנימה. כמובן שהמערכת הזו היא בכלל לא מערכת קרובה לשיווי משקל, והתהליכים הם לא, כבר, לא הפיכים, אבל אנחנו נדמיין לעצמנו שאנחנו מתקרבים לזה. ואז בלחץ, בנפח קבוע, V2 קורה, נכנס חום, נוצר פיצוץ, והבוכנה מתחילה לרדת חזרה עד לנקודה הנמוכה ביותר, V1, ואחר כך בשם תהליכים של עלייה וירידה, היא מוציאה את האוויר, מחליפה את האוויר, ובאופן מקורב סוגרת את המעגל. אם אני שואל את עצמי מה העבודה נטו, ובשלב הזה אני מאבד חום, כי גזי הפליטה החמים יוצאים החוצה. לא בטמפרטורת החדר, אלא בטמפרטורת יותר גבוה. זאת אומרת, לא כל החום שהכנסתי אני יוצא החוצה, ובואו נניח לצורך הדיון שפה זה אפס, תהליך הדיאבטי וזה תהליך הדיאבטי, נניח שהחום לא נכנס לקירות, לא הלך לאיבוד לקירות. קירות, למרות שמתכת, התהליך מהיר, וכמות החום שיצא משם זניחה. עדיין יש לי יציאת חום פה, בנוסף לכל איבוד חום שיכול להיות לי כאן. מה העבודה נטו בכל התהליך הסגור הזה? וזה אנחנו נסיים. העבודה נטו, העבודה נט,
זה יהיה שווה לאינטגרל, נקרא לזה 1, 2, 3, 4. זה יהיה אינטגרל מ-1, 2, 3, 4, 1 של P dV. למה P? P בער שווה P external בתהליך קוואזי סטטי, נכון? אני יכול בתהליך קוואזי סטטי להחליף את הלחץ של הגז בלחץ החיצוני, כי מראש בחרתי אותם מאוד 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 קרובים, קרצוני. ולכן, אם אני מסתכל טוב, מה זה אומר? זה השטח של האינטגרל הזה, לעומת השטח של האינטגרל הזה, ההפרש. מי הוא ההפרש? ההפרש הוא... זה ההפרש. יש אינטגרל מפה עוד לנה, אחר כך אינטגרל שהוא 0, אחר כך יש אינטגרל הזה, ואחר כך שוב אינטגרל שהוא 0. תרומה הזו שלילית, תרומה הזו חיובית, הנטו זה האינטגרל הסגור, אם כן זה האינטגרל הסגור, PDB, שאותו אני יכול לחשב, אם אני מניח למשל שהגז הוא גז אידיאלי, או הגז הוא גז ואן דר ואלס, או מישהו ירצה לתת לי מודל משוגע שהוא גז ריאלי, אני אשים את הגז הריאלי. אנחנו בשיעור הבא נמשיך בנושאים האלה של מכונות ועבודה מגנטית. חג שמח לכולם.